אכבד את הרב זילבר להגיד כמה מילים לחזק את לימוד השיחות של הרב על מלך המשיח חמישי כפי שהוא בעצמו זכה לקבל את החוברת מרמלכוס מידיים של הרב לחזק את לימוד מלך המשיח חמישי בתוידס הרבי. טוב, ערב טוב. אין מזרזין, יאללה למזורזין. מי שנמצא פה זה יהודים באמת שכבר חיים עם כל השיחות ומכירים. אבל מכיוון שאין מסרבין לגודל, הרב זגוי עשה יצירה ממש מיוחדת שראוי לשבח ולחזק ולהפיץ את זה בכל דרך. אני יום אחד התבוננתי בשם דבר מלכוס, שלא מצאנו בספרים של רבותינו נשיאינו, נקראים תוירס, יש תוירס שלוים, יש ממרי, המילה דבר מלכוס נראה מיוחד לרבא, דבר מלכוס, נכון? הרב ליף גבקר, הרב ליף, שמצאת מאיזה עוד ספר של חב"ד שנקרא דבר? ליקוטי דיבורים. ליקוטי דיבורים. חשבתי, מה זה דבר מלכוס? זה באמת מגיע ממגילת אסתר, כי יש דבר מלכוס מלפעם, בסדר? אבל גם אצל הרבי עצמו, עד שנים מסוימות, הוא כבר הרבי דיבר את זה. אז חקרתי במקור מה זה דבר. יש דבר מעניין, יש שיחה מהרבי מעניינת על הפסוק וזה דבר השמיטה. שלא מוצאים במצוות אחרות דבר, מה זה דבר השמיטה? והרבי הסביר שמצוות רגילות, הקדוש ברוך הוא ציווה אותן. יכול להיות שיעשו, יהודי יכול לקיים, ויכול חלילה לא לקיים, כי יש לכל יהודי בחירה. שמיטו זה דבר שבכל מקרה יתקיים. למה? כי התורה אומרת שאם, שמה היה הגלות, 70 שנות גלות, זה היה על כל מה שלא שבתתם בשבתותיכם, בשבתכם עליה. כשיהודים לא קיימו את השמיטה, הארץ בכל מקרה שבתה. אז היא שבתה בצורה שלילית, אבל השמיטה בכל מקרה מתקיימת. זאת אומרת, דבר השמיטו, כי בכל מקרה הארץ תשבות. דבר זה דבר שהוא חזק, שהוא לא יכול לזוז. דבר זה הרבי מביא שם מקורות, שדבר זה לשון חוזק. אז פעם חשבתי על זה, שמה פתאום, שמוצאים עוד מקום שכתוב דבר בתורה, כמו וזה דבר השמיטו, איפה עוד יש וזה דבר בתורה? יש וזה דבר הרוצח, והרי מקלט, וזה דבר הרוצח. אז כתבתי פעם על זה מאמר, שמה פתאום בהרי מקלט כתוב וזה דבר? אז אנחנו מכירים את השיחות של הרבי על הרי מקלט, שאורי מקלוט זה דבר שיהיה אפילו ממויס המושיח, לא רק שיהיה, אלא יהיה תוספת של הרי מקלט. כפי שמבואר בדבר מלכו, בשיחות של הרבי, שכמדומני גם פה יש על זה שיחה, נכון? שיחה של דבר מלכו, הנה, של אורי מקלוט. מה הרעיון של הדבר? שבימות המשיח אנחנו נשלים את כל מה ש... יהודי רצח בזמן הזה, אז אורי מקלוט זה גם דבר, אז חשבתי לכן כתוב וזה דבר, כי זה יהיה כי תמיד יהיה אורי מקלוט, זה דבר שיהיה גם לעתיד לבוא, זאת אומרת, יהיה לו אילם בועד. אז אמרתי, על פי זה אפשר להבין מה זה דבר מלכוס. דבר מלכוס זה דבר שלא שייך בו שינוי, שהרבי רצה שנדע שמושיח זה לא דבר שפתאום חלילה נפסק, אלא זה דבר שכל רגע יכול להגיע, והדור שלנו בכל מקרה יזכה לקבל פני משיח, ובצורה כזאת, בצורה אחרת, זה דבר שאין לו שום שינוי. ומתי התחיל הדבר מלכוס? אם יודעים את ההיסטוריה, אז היה יהודי בשם רב טוביה פלס שהתחיל להוציא חוברות בארץ של שיחות שהרבי אמר בשבת הקודמת, וקרא לזה דבר מלכוס. מתי זה התחיל? בויחי תשנ"א. הדבר מלכוס הזה זה חלק י"ב שיצא אחרי 11 שבועות שיצאו השיחות, אז הוציאו הוצאה מיוחדת של שיחות בענייני משיח אחרי השיחה של כ"ף חס ניסן. אז חשבתי שמעניין שהדבר מלכוס התחיל דווקא בשיחה שהרבי דיבר מאוד חזק על ארץ ישראל. זה היה אז מלחמת המפרץ, ומה הנקודה בשיחות הראשונות של הדבר מלכוס שיצאו בארץ? הנקודה שמה שארץ ישראל שייכת לעם ישראל לעולם, ולא יישייך בה שום אומות העולם לא יכולים לפגוע בארץ ישראל. זה גם עניין של דבר, שלא, אין בזה שינוי. ארץ ישראל זה לעם ישראל הנצח, ולא שייך שאף אחד חלילה יפגע בארץ ישראל.
גם על זה אפשר לומר, זה נקרא דבר מלכוס, זה דברים שהם בתוקף והם קיימים לעולם. אז באמת, אחרי כל כך הרבה שנים שהיסיסינו לא ראינו, לצערנו אנחנו לא זוכים לשמוע ולראות, אז חשוב שמחזקים את הלימוד של גאול המשיח, שזה דבר, זה דבר שאין בו שום שינוי, צריך להמשיך ולעסוק בזה עד כי יובו אישי לו, עד שנזכה להסגלוס משיח צדקנו, תקף ומיד ממוש, ראית בשון הזו שנס הקל. שכוח גדול מאוד מאוד על הרב זילבר. מזגן. גם כתוב, דבר הוואי הזו הלוכה. מלכה זה משיח. דבר מלכה זה הלכה זה משיח. יש עניין ששייך במיוחד לפרשת השבוע שלנו, פרשת ניצובים, שהראיה הראשונה שהרמב"ם מביא על ביאת המשיח, זה מרשום השם לקח השבוסו. אז הרמב"ם שואל למה הרמב"ם הביא את זה כראיה הראשונה. לכאורה, זה הראיה אמור להיות הראיה האחרונה שהרמב"ם מביא. על פי סדר, איפה מה כתוב ראשון בתורה? פרשת בילום זה בחומש במדבר. אחרי זה יש את הראייה מאורים ביקלט בפרשת שואפתים. אחרי זה הראייה מפרשת השבוע ושם ושם לקחת שפוסך. למה הרמב"ם מביא את זה על הסדר הזה? אחרי שלא על הסדר. אז הרמב"ם נתן בזה עצמו כמה וכמה ביורים. פה בספר יש סימן בפני עצמו, זה סדר הראייס. למה הרמב"ם מביא את הראיות בסדר הזה? הפירוש הפשוט שהרב הסביר זה הרמב"ם פה, הרב הביא באמת שבפירוש המשנייס הוא מביא קודם את הראייה מפרשת ניצובים ואחר כך של פרשת בילום, כפי שזה הסדר בחומש. בפרשת בילום ובפרשת סתם ניצובים, ככה הרמב"ם כותב שם. למה פה זה לא על הסדר? אז הרב מסביר שבספר הלוכס הרמב"ם לא, הוא צריך להביא ראייה למה שהוא אומר, הוא לא בא להביא דברים כפי שזה בסדר של החומש. ומה הרמב"ם בא להוכיח פה? הרמב"ם כתב, כל מי שאין מאמין בהם, מי שאין מחכה לביאה, זה לא בשער מביא מובד וכפר אלו בדרך ומי של רבינו, שהתורה העידה עליו, התורה העידה על ביאת המשיח. מה זה עדוס? עדוס זה דבר ברור ומפורש, שעד, שואלים את עד, ואיזה צבע היו הנעליים שלו, ולא יודע, זה כבר לא תקף. עדות זה דבר ברור ומפורש. אז הרמב"ם צריך להביא ראייה ברור ומפורש על ביאת המשיח, זה הדבר הראשון שהוא צריך לעשות. וכפי שהרמב"ם כתב מיד אחרי הראייה הראשונה, לא הראייה השנייה ולא השלישית, הרמב"ם כתב, ואילו הדברים המפורשים בתהילים, קודם כל הדברים שנאמר על ידי כל הנביאים. אז קודם הרמב"ם מביא ראייה מפורשת. אחרי זה מביא ראייה מפרשת בילום, שזה לא ראייה מפורשת. כי יש מפרשים שאומרים שפרשת בילום זה לא ראייה מפורשת. הם אומרים שהכל הולך על דוד המלך, זה לא מדבר על מלך המשיח בכלל, כך יש מפרשים. לכן הרמב"ם לא יכול להביא את זה כראייה ראשונה, אלא ראייה שנייה. אז למה הוא צריך בכלל להביא את הראייה מפרשת בילום? אם יש ושם ושם לקחת שפוסך וראייה מפורשת, אז למה צריכים פרשת בילום? אז הרב הסביר שהילול אמר, כתוב, אין להם משיח לישראל. אז מפרשים אומרים, יאללה, הוא היה כזה אפיקורי, לא מאמין במשיח, לא מאמין. אז אמרו, הוא אמר שהקדוש ברוך הוא ימלך בעצמי ויגולם לבדי, הגאולה תבוא. בוודאי, אבל הדרך כדי שברוך הוא בעצמו לא צריך עם מלך המשיח להביא את הגאולה. ככה הלל אמר. הרמב"ם מדגיש פה, וכל מי שאין לי מאמין בו, חייבים להאמין שהגאולה תבוא על ידי מלך המשיח, לא שהגאולה תבוא בכלל. ואיך הרמב"ם מוכיח את זה? מפרשת השבוע, ושם השם לקחו שפוסך, כאילו, ושם השם לקחו, לא מוזכר מלך המשיח. לכן הרמב"ם גם מביא ראייה מפרשת בילום. אבל קודם הוא מביא ראייה מפורשת, אחרי זה מביא ראייה שפחות מפורש. אבל בו מוזכר על מלך המשיח, הרינו וליאת זה דוד, אשר הרינו וליקור זה מלך המשיח. פה מדובר על בן אדם. דוש הגולה הלך להגיע באופן כללי. אחרי זה הרמב"ם מביא ראייה מאורי מקלט.
ושזה באמת מאוד מעניין איך שהרבי לומד את זה. בביור, הפעם הראשונה שהרבי הזכיר את הביור הזה, הרבי בעצמו אמר את הביור ואמר זה דויכה. הרבי לא, you know, הרבי לא קיבל בעצמו לו. הרבי אמר, הרבי כתב, שמי שלא מאמין במשיח וכולו, הוא כופר בתורה ובמי של רבינו. שתי דברים, כפירה בתורה ובמי של רבינו. וכנגד שתי דברים האלו, הוא מביא את שתי הראיות הראשונות. על זה שהוא כופר בתורה, הוא מביא, שם ושם מוקח, שפסקו לפני, שהוא מביא את הראיה, הוא כותב, שהרי התורה העיד עליו. על זה שהוא כופר בתורה, הוא מביא ראיה התורה העיד עליו. על זה שהוא כופר במי של רבינו, זה הראיה מפרשת בילו. שהיה מפרשת בילו, רבי מסביר שזה לא הנבואה של בילו, אלא זה נבואה של מי של רבינו. ורבי מביא מהשבוע, והרמב"ם, כל מיני מפרשים שלומדים, שמה זה בשום ניבו, זה מי של רבינו ניבו. זה הנבואה של מי של רבינו, שהוא מנבא על בילו. מה שקרה לבילו, אבל איך אנחנו, סוף ספר, הרבי מביא את זה, הוא אומר, איך אנחנו יודעים שמי של רבינו נביא, זה מפרשת בילו. כי בכל שאר החלקים של התורה, בן אדם יכול להגיד שהוא היה שם, ולכן הוא כתב את זה. איך אתה יודע שהוא היה נביא? זאת אומרת, איך מי של רבינו נמצא פה, והוא יודע מה שקורה שם, זה אומר שהוא היה נביא. ככה הסמסייבר כותב. אז פרשת בילום זה כופר במי של רבינו. הרמב"ם כתב שהוא כופר רק בשתי דברים, תהילה ומי של רבינו. הוא לא הביא שיש עוד איזה עניין שהוא כופר. לכן הראיה השלישית, מעורים מקלות, הוא מביא את זה בהלכה בפני עצמה. כי זה לא שייך לכופר בתורה ובמי של רבינו. כי הרמב"ם כותב, הוא מביא את זה ראיה מסבורה. כתוב, ואילם לא היה דבר זה, אף פעם לא היה הדבר הזה שארץ ישראל התרחב, אספנו שליש ערים מקלות, ולהציב הקדוש ברוך הוא לתורה. אז ראיה מסבורה, לכן הרמב"ם מביא את זה בהלכה בפני עצמה. אבל הרמב"ם אמר זה דויכק. וזה דויכק כי כפי שרבי לומד, אחר כך לא רק שזה לא ראיה מסבורה, אלא זה הראיה הכי חזקה על ביאת המשיח. איך אנחנו יודעים שהגאולה בוודאי תבוא, כפי שרבי לומד פה בשיחה השנייה, בן אדם יבוא ויגיד שהגאולה זה משל וחידה, זה לא כפשוטי. הרבי אומר, בגלל זה אבן כבד זה משל וחידה, אז בן אדם יבוא ויגיד, הגאולה זה משל, זה לא כפשוטו ממש, שהולכים להיגאל, זה עניין מנטלי, אני לא יודע מה התחיל לקשקש איזה הסבר. אז מהראיה הראשונה והשנייה, אי אפשר להגיד שהוא כופר בתורה ובמי של רבינו. הוא מאמין בזה, הוא מאמין בפסוקים, אבל זה רוחני. אבל בן אדם יגיד על מצווה של התורה, שזה דבר רוחני, וכלשונו של הרב, וכל המייסיף הגריה, שגיל הפון עם התורה, והוציא הדברים של מצווה, מפשוטו, הרי זה ועד הבדוי וראש המאפיקיירס. בן אדם שלוקח מצווה, ואומר, זה לא כפשוטו, אז זה ראש המאפיקיירס, בדוי וראש המאפיקיירס. אז מראה הראשונה ולשנייה, זה עניין רוחני, הבן אדם יכול להגיד שזה משל. אבל אם הוא יגיד שערי מקלות, זה גם רוחני, אז זה בעד הבדוי וראש המאפיקיירס. לכן הרמב"ם מביא את זה בהלכה בפני עצמה, כי זה מגלה תוקף אחר. הנצחיות של הבטחת הגאולה זה דווקא מערי מקלות. לכן זה בהלכה בפני עצמה להדגיש את החוזק שבזה. אוקיי, ועוד הרבי גם אמר, אם הרמב"ם יגיד שגורם החטא, עשו עבירות, אז אולי גאולה לא תרגיע חס ושלום. אז זה יכול אולי להגיד על הראייה הראשונה ושנייה. אבל מצווה לא יכול להתבטא לו אלו מבועד. ועוד יותר, רבי אומר, אפילו אם בוודאי תבוא גאולה, כי זה נבואה לטובה. אבל זה שנבואה לטובה מתקיימת, אפילו אם עושים עבירה, זה לא בגלל שבעצם נבואה לטובה לא יכול להתבטא. זה לא שכל מילה שיצא מפיו של נביא, ככה רבי לומד פה, זה מוכרח להתקיים, אלא בפועל זה מתקיים מסיבה צדדית. זה לא עניין עצמי שזה עצמו זה דבר נצחי. כי הקדוש ברוך הוא, בכדי לדעת אם בן אדם הוא נביא אמת, צריך להיות הוכחה. איך יודעים שהוא נביא אמת? אז אם הוא אומר דבר לא טוב, וזה לא מתקיים, אז אתה לא אומר שהוא לא נביא אמת, כי זה דבר לא טוב, אז הוא לא חייב להיות. ואם דבר טוב גם לא יתקיים, אז איך אתה תדע סוף סוף שהוא נביא? אז השם עשה שדבר טוב מתקיים, אבל זה לא בעצם לא ניתן לנו שינוי. אבל מצווה של התורה, זה רצוי של הקדוש ברוך הוא. ובדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא בעצמו לא משתנה, אז ככה גם הרצון שלו לא משתנה. רצונו גם לא משתנית. אז כשהגאולה נעשה חלק במצווה בתורה, אז הגאולה מקבלת אותו נצחיות של מצווה התורה.
שזה לא רק בפועל הולך להיות כי זה לבוא על הטובה וזה חייב להיות. לא, זה בעצם חייב להתקיים. כמו מצווה. אוקיי, זה פירושים יותר על דרך הפשט, אבל רבי הסביר גם יותר על דרך הרמז, על הסדר של הראיות. רבי הסביר שיש שתי אופנים של גאולה. אופן אחד זה, בן אדם רוצה את הגאולה כי הוא רוצה לצאת מהגלות. עיקר ההדגשה על הגאולה זה לא שהוא בעצם רוצה את הגאולה כשלעצמה, אלא הוא רוצה לצאת מהצרות של הגלות. עיקר ההדגשה זה לצאת מהגלות, לא שהוא רוצה את הגאולה עצמה. אז אחרי זה יש דרגה נעלית יותר, אפילו אם אין צרות של גלות. עדיין רוצים את הגאולה, כי רוצים את הגאולה עצמה, זה הגאולה כשלעצמה עצמה. הרבי מסביר לכן, הראייה הראשונה מודגש בעיקר, הרב מביא את הראיות בסדר מן הקל על הכובד. הראייה בפרשת השבוע מודגש בעיקר גאולה מן הגלות, וקיפץ מכל העם ומה שלפיץ לך השם ולקח השם. זה גאולה מן הגלות, זה עיקר ההדגשה, לצאת מן הגלות. אחרי זה מגיע, אחרי זה הרב הולך לדרגה נעלית יותר שזה גאולה כשלעצמו, שזה הראייה מפרשת בלו. לפני הנבואה של בלעם כתוב, כן מציא ממצרים, זה כתוב כמה פעמים. למה? למה מדגישים את העניין הזה של כן מציא ממצרים? אז הרבי מסביר שהנבואה של משיח, אנחנו כבר יצאנו ממצרים, ואין צרות של הגלות מצרים. אז אין פה גלות שצריכים לצאת מזה. ופה מדברים על מלך המשיח, פה יש את כל הנבואה של בלעם. שזה מדגיש את העניין של גאולה כשלעצמה, לא שרוצים לצאת מן הגלות, אלא מצד הגאולה עצמה, מצד מה זה גאולה, מה זה משיח עצמו, לכן רוצים את הגאולה. אחרי זה מגיע אורי מיקלות. אורי מיקלות, הלשון שמה זה ירחי לשם לקח את גאולך, ויוספת לך את שולי שורים. לא רק שיהיה גאולה כשלעצמה, אלא רבי מסביר שיהיה אויל חודש ויהיה עניין הרחבה והוספה, עניינים, לא רק עצם הגאולה, אלו הוספות ותוספות שאף פעם לא היו. שלמות נעלית יותר, ורבי באמת, זה גם קשור לשנת הקהל, הרבי מזכיר בריחות, בהדרן של טוב שנון א', שיש את המספר 7 ואת המספר 8. 7 זה קשור לעולם, קשור לטבע, קשור לגבול. הרמב"ם בדרך כלל מדבר על הגאולה, ובכלל כל היד החזוק הזה מדובר, זה קשור למספר 7, זה קשור לטבע העולם. הרמב"ם כותב על יאללה, על הלב שבאמת זה משיח יפתיר דוב ומרגע שלם העולם, נשאר כמו שהוא, לא מבטלים את העולם, לא יוצאים מההגבלות. כי זה שייך למספר 8 כבר, זה שייך כבר לתקוף השני של ימי זה משיח, שאז יתפטל הטבע של העולם. ורבי אומר שזה עניין של הקל, ככה רבי הסביר בריחות, בראשון הטבע שממחס, שזה הקל, זה שייך לתקופה שנייה של ימי זה משיח, זה קשור לניסים, של המעלה בדרך הטבע, זה שמיני. ורבי אומר, זה הראייה לאורי ומיקלות, שתי הראיות ראשונות, זה קשורים לטבע, קשורים להגבלות, אורי מיקלות זה להוסיף עוד יותר, ירחיב, ויוספת, זה הולך לא רק על העולם כפי שהוא, אלו מוסיפים את עוד דרגה של יציאה מן העולם. רבי הסביר גם לכן, הרבי מוסיף את המילים, זה הביור שם, המילים כמיים ליום החסד בסוף הרמב״ם, כי מה החילוק בין מולו, האורץ די, זה השם לכמיים ליום החסד. מולו, זה יש מציאות, והמציאות מתמלאת, ומילים אותו, וכן, בסדר, אבל לא מבטלים אותו לגמרי. נשאר מציאות שמתמלא. מה זה כמיים ליום החסד? מסתכלים על הים, לא רואים מציאות, לא רואים כלום, רק רואים מים. ואני אקח כוס, אני מלא את זה במים. אוקיי, זה מלא, אבל יש הכל מוגבל פה. אם זה יהיה בתוך הים, אני לא רואה כלום חוץ מהמים. וזה כמיים ליום החסד. זה מורה על ביטול הגם שזה למעלה מנועיל. זה רבי אומר, בפלחס תשובה, שזה בתחילת הרמב״ם. ורבי אומר שם אפילו שיהודי צריך לעשות תשובה, אומר שהוא לא אוחז בדרגה כזו של ביטול לגמרי, אז הוא לא כתב כמיים ליום החסד. אבל בהלכה האחרונה, שזה בסוף, סוף של הכל, של כל של... אז הרמב״ם כבר מרמז על התקופה השנייה של ימי זה משיח, על השלימוס, שזה גם כמיים ליום החסד, ושזה מורה על ביטול. עוד ביור שרבי הזכיר, באמת קשור לביור הזה, שבלחס תשוב הרמב״ם כתב, באיסן היום עם תר ועדיו והחוכמה והאמס. הוא לא כתב שהדבר היחידי יהיה אך ורק ידיעת השם. תר ועדיו, יעמון.
לכן הוא כתב מודור את זה עשר שנה, אבל אחר האחרונה הוא כתב לא יהיה איזה כל העילון אלו לדעס את השם מובד, לא יהיו עסוקים בשום דבר אחר חוץ מדי עשר השם, אין שום דבר אחר חוץ מזה. לכן הוא מביא את סוף הפסוק, אמר לי יום החסם, שזה אומר שום דבר אחר חוץ מזה. בכל דבר צריך להיות הבחיר, הפועל ממש, אז התקנו כל מיני ביורים של הרבה על החשיבות של לימוד הלכס משיח, כפי שזה בחלק הלוחו, ואיך שזה מביא דעת, איך שמתקשרים לזה, וחיים עם זה, ומכניסים על ידי זה ימי זה משיח בתוך כל ימי חייך. ושם הספרשס ואירן ומי זה רבי באמת הזכיר שם שעבודתו של יהודי, שהולכת ואחת צריך להוסיף בביטול וההתקשרות לנוסי הדייר, מי של רבינו שבדייר גדריש נגל לאחרים, על ידי זה שמלאים בחדור ומקים של חוסי, שיריון היו יקר יהוד, אוהב אלי ימי זה משיח בפעל ממש. איך בן אדם נהיה, איך נהיים בקושרים לרבה ובאקל מכל כול, זה על ידי זה שעוסקים בלאהב אלי ימי זה משיח. ורבי הביא אז בהרם, אז אלאהב אלי ימי זה משיח, רבי ציין, לשיחה ששבת לפני זה שמועץ ששם הרבי הסביר, הזכרנו קודם בעריכות גדולה, שהעניין הזה שלהכניס ימי זה משיח לתוך החיים עכשיו, זה עניינו עיקרי של נוסי. רבי הסביר לכן רבי אלעזר בן עזריה אמר את זה ביום שהתמנה לנשיא את, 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 את כל ימי חייך, כי יש חיוב ללמוד עניינים ששייך להזמן גרום, אז בגלל שזה היום שנתמנה לנשיא, אז הוא דיבר על הלכות שיש קשורים לנשיא, שמה זה לא עובד למי זה משיח, זה מעבודתו של נשיא בכלל, בפרט, נשיא דרעינו, נשיא של דור הגלוז, בפרט עניין שזה של עובד למי זה משיח. הרב הזכיר שזה במיוחד על ידי שלומדים את הלכס מלך המשיח ברמבה. אז כן, כל אחד ואחד, בעזרת השם, המייס הוא עיקר, מהקל המטרה זה לא רק להתקהל, אלא להביא החלטות, למען ישמעו, למען ילמדו ויארוס השם, כל הזמן שאחרי ההקל. אז ככה גם, כן, שנס הקל צריכים, כפי שרבי אמר, הריין חפן, הימים האחרונים של שנס הקל להתקהל, שזה החלטות ללמוד עניין המשיח וגולה, שזה יחזיק מעמד, ותגר מיד ממש, כפי שרבי הזכיר בשער הספר של שמויס, שם בסוף, שעל ידי עצם ההחלטה להוסיף בלימוד שתי הפרקים האחרונים של הרמב״ם, כבר נראה את הקיום של ההלכות האלו, שאחרי שיש כבר התחלה, שיהיה שלימות, התחלה לא חס ושלום, זכלת דגול, על הרבי הביא שם את הרמב״ם, שיש כבר מלך ובזדובד, הגבית אלה, שכבר יהיה בינן בית המקדש, ויקה בצד חיסרו, למולו, אורץ די, זווי, כמיים ליום החסים. כל מי שרצה אפשר לקנות את הספר דבר מלכוס, שזה האנציקלופדיה על הלכס מלך המשיח. כל מה שהרבי דיבר על הלכס מלך המשיח מסודר, זה רק 50 שקל במקום 150 שקל, זה שליש מהמחיר, וזה להקל על כל אחד ואחד שיוכל בנקל ובקלות. לא צריך לחפש בין כל הספרים וכל הדברים, לא לבזבז את הזמן שלו, אלא יהיה לו הכל מוכן מיד. כל השנה מדבר על הפרקים האלו, יוכל ללמוד את זה כמו שצריך, לחיות עם משיח, ויביא משיח נאו. תגב מיד ממש, ציבי וחסים הטויבו, שונה טויבו בסוג המגש וזה ברוך ניס. אמן. אמן.